אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה. אוכלים עשב, ממש כמו פרות, תראה מה זה. הנה הזכר השליט. זה.